שלום חברים, הפעם נדבר על ייעוד בחיים. איך בן אדם יכול לדעת מה הייעוד שלו בחיים? מה הייעוד שלי בחיים? מה אני צריך לעשות בחיים האלה? מה הייעוד שלי? האם אני בייעוד שלי בחיים? האם אני עושה את הייעוד שלי בחיים? האם אני ממלא את הייעוד שלי בחיים? מה הייעוד שלי בחיים? מה המטרה שלי בחיים? מה, אני סתם איזה ג'וק שאין לו שום ייעוד בחיים? מה, אני סתם חי? אז השאלה הזאת של מה הייעוד שלך בחיים היא שאלה שמציקה להרבה מאוד אנשים, בפרט לאנשים שהם צעירים, שהם עוד לא נכנסו לתוך הלופ של החיים, והם עדיין לא משועבדים אין להם עדיין אזיקים, ואף אחד עוד לא שם להם אזיקים של משפחה וילדים, ויש להם עוד זמן לחשוב למה הם חיים. אז השאלה הזאת, מה המטרה שלי בחיים? מה הייעוד שלי בחיים? זו שאלה שמציקה להרבה מאוד אנשים. ויש הרבה מאוד אנשים שסובלים מכך שהם לא יודעים מה המטרה שלהם בחיים, מה הייעוד שלי בחיים, מה אני צריך לעשות בחיים, מאוד מאוד סובלים. ומה שצריך לדעת זה שככה, אם אני אגיד מה הייעוד שלך בחיים, מה אני אגיד לדוגמה, הייעוד שלך בחיים זה להיות פרופסור. מי אמר שזה נכון? בוא נגיד שאני אתן כלים איך אתה יכול לדעת מה הייעוד שלך בחיים. לדוגמה, תבדוק במה אתה הכי טוב. מה שאתה הכי טוב זה הייעוד שלך בחיים. אבל זה בהכרח נכון. אם אתה גבוה, זה אומר שאתה הייעוד שלך להיות שחקן כדורסל. אם אתה חזק, הייעוד שלך להיות מרים משקולות. אם אתה גמד, הייעוד שלך להיות בקרקס. אם אתה, יש לך קול יפה, הייעוד שלך זה לשיר. אם יש לך רחם, הייעוד שלך זה להיכנס להיריון ולהביא ילדים, זה הסימן. כי יש כאלה שאומרים, במה שאתה הכי טוב, זה הייעוד שלך. זה הפונקציה שלך. אבל האם זה בהכרח נכון? זה בהכרח הגיוני? עכשיו, אפשר ללכת לכיוון שאומר, כזה דבר אומר, תראה, אין לך בכלל ייעוד בחיים. אין ייעוד בחיים, אין שום ייעוד בחיים. אבל גם התשובה הזאת, היא לא מספקת כל כך, כי אנשים עדיין רוצים ייעוד בחיים. כאילו, אם נגיד אין ייעוד בחיים, בוא נגיד שאני עכשיו אגיד לאנשים אין ייעוד בחיים, זה יפתור את הבעיה? האם זה שאני אגיד שאין ייעוד בחיים, ואני אוכיח שאין ייעוד בחיים, האם זה יגרום למי שמחפש ייעוד בחיים שהוא יהיה מרגוע? לא, כי הוא אומר, הבנתי שאין ייעוד בחיים, אבל זה לא פותר לי את הבעיה. עכשיו, אז השאלה היא למה אנשים מחפשים ייעוד בחיים ומה הפתרון ואיך זה עובד. אז הנושא הוא כזה, אנשים רוצים להרגיש טוב. בן אדם רוצה להגיע למצב שטוב לו, שרק טוב לו, שטוב לו ורק טוב לו. ובן אדם לא מצליח להגיע למצב שיהיה לו טוב ורק ורק טוב. אז מה שבן אדם עושה, זה בן אדם מניח בתת מודע שלו שהסיבה שלא טוב לו ורק טוב לו, זה בגלל שהוא לא מצא את הייעוד שלו בחיים, לדוגמה. אתה הולך ונועל נעל, והנעל לא נוחה לך, ואז אתה נועל עוד נעל, והיא לא נוחה לך, ואתה נועל עוד נעל, והיא לא נוחה לך, אז מה אתה מניח? כנראה שהנעל הזאת לא מתאימה לי, אני צריך למצוא את הנעל שמתאימה לי, אני מניח שאם אני אמצא את הנעל שמתאימה לי, אז את הנעל תהיה נוחה לי. נכון? זה הגיוני, כי אם אתה נועל נעל והיא לא נוחה לך, אולי לא המידה שלך, אז תנסה מידה אחרת, תנסה גזרה אחרת. זאת אומרת, שהשאלה מה הייעוד שלי בחיים היא תוצאה של זה שלא טוב לך, ואז אתה מניח שזה שלא טוב לך זה כי אולי כי אתה לא בייעוד שלך, אולי אם אתה תהיה בייעוד שלך, יהיה לך טוב. ואז אתה מחפש מה הייעוד שלך, אבל אתה מחפש מה הייעוד שלך כי אתה רוצה למצוא דרך שיהיה לך טוב. ומה שצריך לדעת זה את האמת. האמת האמיתית היא שאין לך ייעוד בחיים. אין איזה משהו ספציפי שאם אתה תעשה אותו אתה בהכרח תרגיש יותר טוב. אין איזה מטרת על שאתה צריך לעשות אותה. אתה לא צריך לגאול את העולם. אתה לא צריך להציל את העולם, אתה לא צריך למצוא תרופה למחלת הסרטן, ואתה גם לא צריך לפוצץ את העולם, אתה לא צריך לא את זה ולא את זה. מה הייעוד של חתול בחיים? האם חתול חי פחות טוב ממך? האם תינוק חי פחות טוב ממך? האם ילד קטן חי פחות טוב ממך? לא. האם ילד קטן, תינוק, יש לו ייעוד בחיים? האם הוא בייעוד שלו? האם הוא רודף אחרי הייעוד שלו? לא. אבל האם הוא טוב לו? כן. לפחות לא רע לו כמו שלך. בלי זאת אומרת שלא חייב למצוא ייעוד בחיים כדי להיות שלם עם עצמך. חתול טוב לו עם עצמו, סוס טוב לו עם עצמו, ילד טוב לו עם עצמו. לא נראה שרע לו לפחות. ולא בגלל שהוא מצא את הייעוד שלו בחיים.
המחשבה של הייעוד בחיים היא תוצאה של זה שלא מספיק טוב לך. עכשיו, הדרך למצוא ייעוד בחיים, אם אתה בכל זאת מחפש ייעוד בחיים, אתה צריך להבין שהסיבה שאתה מחפש ייעוד בחיים זה כי לא טוב לך. ולכן, חברים, אם אתה רוצה לדעת מה הייעוד שלך בחיים, הייעוד שלך בחיים הוא להגיע למצב שאתה לא תחפש ייעוד בחיים, להגיע למצב שיהיה לך טוב בלי שאתה מחפש ייעוד בחיים. להגיע למצב שיהיה לך טוב כמו שאתה, להגיע למצב שאתה יכול ליהנות מהחיים כמו שהם, זה הייעוד שלך בחיים. להגיע למצב שיהיה לך טוב במה שאתה עושה. בין אם אתה מובטל ובין אם אתה עובד, בין אם אתה עובד בזה ובין אם אתה עובד בזה, בין אם אתה נשוי ובין אם אתה גרוש ובין אם אתה רווק, בין אם אתה אלמן, זה לא משנה, יש לך ילדים, אין לך ילדים, לא משנה מה אתה עושה, הייעוד שלך בחיים זה להגיע למצב שיהיה לך טוב כמו שאתה, ושלא תחפש ייעוד בחיים. הייעוד שלך בחיים הוא שיהיה לך כל כך טוב כאילו מצאת את הייעוד שלך בחיים, ושלא תחפש את הייעוד שלך בחיים. זה הייעוד שלך בחיים. אם צריך ייעוד בחיים, זה הייעוד בחיים. כשאתה תמצא את הייעוד הזה בחיים, גם לא יהיה אכפת לך, אתה גם לא תצטרך יותר ייעוד בחיים, כי לא אכפת לך אם טוב לך או לא טוב לך. אבל זה בהמשך. בפשוטם של דברים, אם בן אדם מחפש ייעוד בחיים, הוא צריך להציב לעצמו מטרה. המטרה שלי בחיים היא למצוא דרך איך אני יכול להרגיש טוב בלי תנאים. אני לא מתכוון לומר שאתה צריך להתנזר, אני לא מתכוון לומר שאתה צריך להתבודד, זה לא הכוונה. הכוונה שאתה לא תהיה תלוי בחיצוני. שאתה תוכל למצוא דרך שתמיד טוב לך בלי תנאים, או שלפחות לא רע לך בגלל תנאים. זה הייעוד שלך בחיים. הוכחה, אם תשיג את זה, לא תחפש ייעוד בחיים. אם לא תשיג את זה, תמשיך לחפש ייעוד בחיים. אז אם כשתשיג את זה, לא תחפש ייעוד בחיים, ואם לא תשיג את זה, תחפש ייעוד בחיים, אז כנראה שזה הייעוד שלך בחיים. כשיהיה לך טוב בלי תנאים, אתה לא תחפש ייעוד בחיים. כשלא יהיה לך טוב בלי תנאים, אתה תחפש ייעוד בחיים. מסקנה, מה הייעוד שלך בחיים? להרגיש טוב בלי תנאים. זה הסיפור. לכן חברים, אל תחפשו ייעוד בחיים במובן של מה הייעוד שלי בחיים? להיות דוקטור לזה? זה לא האמת האמיתית, זה לא הכיוון הנכון, זה לא הולך לפתור לך שום בעיה. אתה מחפש ייעוד בחיים כי לא טוב לך עם עצמך. תרגיש טוב עם עצמך, לא תחפש ייעוד בחיים. ולכן הייעוד שלך בחיים הוא להרגיש טוב עם עצמך. עכשיו, אין מטרה להיות תינוק. הייעוד שלך בחיים זה לא להיות תינוק, זה לא למות. כי יש כאלה שחושבים, אז האידיאל בחיים זה להיות כמו תינוק. אז אולי האידיאל בחיים זה גם למות, כי כשאתה מת אתה לא רוצה כלום, אז אולי זה האידיאל, אבל זה לא האידיאל. האידיאל שאתה יכול להיות גם וגם, שאתה גם יכול להיות כמו תינוק, אתה גם יכול להיות כמו מת, כמו דומם, ואתה גם יכול לחיות את החיים, גם וגם, גם לשחק, גם ליהנות, גם להתאכזב, גם להרגיש טוב, גם להרגיש רע, וגם להרגיש שלם בתוך החיים הכל. זה הייעוד שלך בחיים. ואיך עושים את זה? אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך להרגיש טוב בלי רע, אפשר לכתוב את המילה ייעוד בחיים, אפשר לכתוב את הביטוי מורה רוחני מת מאושר, שזה על אנשים שהם חושבים שהאושר בחיים זה למות בכלל, ולהעמיק בנושא. ואני אוסיף עוד משפט, יש משפט ברבי נחמן שאומר, התכלית בחיים זה שיהה אדם משיג את התכלית בכל דבר. שאתה תגיע למצב שבכל דבר אתה מרגיש שהשגת את התכלית. כמו אלוהים שכשהוא עושה משהו, הוא תמיד מרוצה ב-100% במה שהוא עושה. יש אנשים פרימיטיביים שהם נחשבים לאנשים דתיים, שהם מאמינים שאלוהים עושה דברים לטובה. אבל הם אנשים מאוד מאוד פרימיטיביים ומאוד מאוד מסכנים, כי הם מאמינים באלוהים שקרי. אלוהים שמאמינים בו הוא נכה, הוא מוגבל. הוא לא יכול לעשות מה שבא לו, הוא עושה דברים לטובה. אלוהים האמיתי לא עושה דברים לטובה. אלוהים האמיתי לא עושה שום דבר בשביל דבר אחר. אלוהים האמיתי עושה משהו כי הוא רוצה לעשות את המשהו הזה, כי זה מה שבא לו לעשות, זה מה שעושה לו טוב. אלוהים כשהוא עושה משהו הוא תמיד עושה דברים מושלמים. אלוהים לא עושה דברים בשביל דברים אחרים. שימו לב, אלוהים, שזה הכל כמובן מטאפורות וכו' וכו', אלוהים לא עושה משהו בשביל לטובה. הוא לא עושה את זה בשביל משהו אחר. אלוהים עושה משהו בשביל מה שהוא עושה. מבחינתו של אלוהים תמיד הוא משיג את התכלית בכל דבר. הוא תמיד בייעוד שלו.
אין לו ייעוד לאלוהים. מבחינת אלוהים אין ייעוד לבריאה, אין מטרה לבריאה. למה? כי אם הייתה מטרה, הוא כל יכול, הוא יכול לעשות הכל. למה הוא צריך לעשות את כל זה בשביל מטרה? רק טיפש חושב שאלוהים ברא את העולם בשביל. מה זה בשביל? אלוהים לא עושה דברים בשביל, אדוני. אלוהים, אם הוא רוצה, הוא כל יכול, הוא יכול לעשות ככה, להגיע לתוצאה. למה הוא צריך את הבשביל הזה בכלל? אלוהים תמיד בתוצאה. לכן רבי נחמן אמר, אני גמרתי ואגמור, אני ניצחתי ואנצח. גם יש את הפרספקטיבה שאני אנצח, אני אגמור, אני אשיג את המטרות שלי, וגם יש את הפרספקטיבה שכבר גמרתי, כבר ניצחתי. ולכן הצדיק הוא תמיד בסוף, הוא תמיד בתכלית, הוא משיג את התכלית בכל דבר. אלוהים הוא תמיד בסוף. מבחינתו של אלוהים הכל מושלם, הוא לא באמת עושה את זה בשביל משהו אחר. אלוהים לא עושה שום דבר לטובה. כי הוא תמיד בייעוד שלו, לכן אם תסתכלו על זה מהפרספקטיבה של אלוהים, מהפרספקטיבה של המציאות, מה הייעוד של המציאות? אם המציאות, בהנחה שאנחנו עושים האנשה ואלוהים הוא כל יכול, אז לאלוהים אין ייעוד, כי אם הוא כל יכול, מישהו שהוא כל יכול, הוא לא יכול להיות שיהיה לו ייעוד, כי הוא תמיד בייעוד, הוא תמיד בסוף, הוא תמיד יכול להגיע בשנייה לסוף, הוא לא מוגבל, ולכן כל מה שהוא עושה זה הייעוד שלו, זה נקרא עשייה למען עשייה, זה גם כן משהו שאפשר לחפש, לקרוא על זה עוד. ומאחל לכולם שכל אחד ישיג את התכלית בכל דבר. בהצלחה.